אנחנו נמצאים פה במעבדתי, שמי ז'אן-פול ללוש, אני כבר פרופסור מן המניין במחלקה לכימיה וגם למרכז הננו של האוניברסיטת בר אילן מאוקטובר 2000, ואנחנו ממש מפתחים כל מיני מחקרים שונים. במחקרים שאנחנו מפתחים פה במעבדה, אנחנו מתעסקים בעיקר ביצירת של כל מיני מינים שונים של ננו חלקיקים. אחד מהמחקרים שאנחנו מתמקדים בו זה יצירת של ננו חלקיקים מגנטיים לשימוש למשל של הדמיה, אוקיי, של רקמות סרטניות וכו'. אנחנו פיתרנו בעיקר, נגיד, שיטות מאוד ייחודיות ליציבות האנטי-אגרגציה של החלקיקים האלה, וגם להכנסת פונקציונליות כימית על הפני שטח, וגם רמה שנייה של ייחודיות בפנת המחקר הזה ספציפי, שאנחנו יכולים להנדס בצורה קומבינטורית פונקציונליות שונות על הפני שטח, שהם יהיו מתאימים לכל מיני מטרות. למשל, הדמיה של רקמות, למשל של הלבלב, של רקמות סרטניות ספציפיות וכו'. אנחנו יכולים פה להזריק בתור בן אדם, אוקיי? בדם שלו את החלקיקים האלה עם נגזרות ספציפיות שמתאימות לזהות של רקמות, כמו למשל הכבד, כמו הלבלב וכו', כדי אחר כך שהחלקיקים האלה הם יתרכזו ממש ברקמות האלה ספציפיות, ואחר כך ללכת להדמיית של MRI, זה אומר Magnetic Resonance Imaging, כדי אחר כך לגלות מה בדיוק ממש הסוג או בריא או סרטני של הרקמות האלה, איפה שהחלקיקים האלה לדיאגנוסטיקה הם התחזו. אנחנו במעבדה מפתחים כמובן כל השיטות הכימיה על הפני שטח שמאפשרות כמובן להרוון את הננו חלקיקים האלה ברקמות המסוימות האלה. וכמובן השלב הבא של המחקר הזה ספציפי, זה ללכת כמובן לבדיקת היכולות, רגישות של הדמיית ב-MRI וכו'.